שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה, ויש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקהלה. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו? זה נראה כמו קלף פתוח, אתה דובר, אתה על גב הסוס, פותחים לך דלתות כולם, כן, ומדברים בנימוס, אתה יושב ומצטלם ממש כמו סמל הצלחה, אתה חושב שהעולם כולו מונח כבר בכיסך. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו?